טוב, בואו נראה את התרגיל הבא. כן, זה תרגיל 17. בואו נקרא אותו. המרחק בין היישובים A ו-B הוא 15 קילומטר. ו-A ו-B זה 15 קילומטר סך הכל. שני הולכי רגל יצאו בו זמנית והלכו מהיישוב A ליישוב B. אוקיי, שני הולכי רגל יצאו מאותו מקום באותו זמן. שעה לפני שהולך הרגל הראשון הגיע ליישוב B, הולך הרגל השני היה במרחק 7 קילומטרים לפני היישוב B. בואו נראה מה הכוונה הנתון הזה. לפני שא' הגיע ל-B, שעה לפני שהוא הגיע, אומרים לנו שב' היה במרחק 7 קילומטרים מ-B. כן? כלומר, לא' יש לו עוד שעה להגיע, ול-ב' יש עוד 7 קילומטרים לעבור. אז בואו נאמר את זה אחרת, שעל ב' הולך רגל ב' הוא עבר 8 קילומטרים. ולמה 8? כי אומרים, הוא נמצא בנקודה זו, סך הכל זה 15, אמרו שמפה, מאיפה שהוא נמצא, עד ב' יש לו עוד 7, אז 15 פחות 7 זה 8. כלומר, הוא עבר בסך הכל 8 קילומטרים. ולאלף הוא עבר איזה מרחק מסוים ונשאר לו עוד שעה עד שהוא יגיע לבי. תכף נראה איך אנחנו זה. טוב, חשב את המהירויות. כאשר אומרים לנו שהמהירות של הולך הרגל הראשון הייתה גדולה ב-1 קילומטר, ב-1 כמש ממהירותו של ב'. אז בואו נבנה טבלה. נחשוב רגע שהיא ריקה. ובואו נתחיל לכתוב את מה שאנחנו יודעים. אומרים לנו שהמהירות של א' גדולה מהמהירות של ב' ב-1 כמש. אז אני מסמן את המהירות של ב' ב-X, את המהירות של א' ב-X ועוד 1, כי הוא גדול ממנו ב-1 כמש. עכשיו אני רוצה להתחיל לבנות טבלה עם נתונים. אני צריך למצוא מרחק, אני צריך למצוא זמנים, אני צריך למצוא משהו להיאחז בו. אז יש לי פה משהו להיאחז בו. אני יודע, אני, שימו לב, אם הטבלה ריקה, אם אתם כותבים אותה במחברת, זה, זה וזה וזה ריקים לכם כרגע. הדבר היחיד שאני יכול להיאחז בו זה זה. אני יודע שהולך רגל ב' עבר, עד שלב מסוים, עבר 8 קילומטרים. אוקיי, יש איזה נקודת זמן שבשאלה מתייחסים אליה. אומרים, כשהולך רגל סיים לעבור 8 קילומטרים, א' היה במרחק של שעה מ-B. אז קודם כל אני אומר, הוא עבר בינתיים 8 קילומטרים, במהירות X. אז הזמן שלו זה דרך, חלקי מהירות, נותן לנו את הזמן עד אותה נקודה. כשהוא היה בנקודה הזו, כן, גם הולך רגל א' עבר בדיוק את אותו זמן, נכון? הם יצאו יחד באותו זמן. זה הגיע לפה, וא' הגיע איפשהו לאיזשהו מקום. אבל בפרק זמן הזה, ההתייחסות היא לפרק זמן הזה. 8 חלקי X זה אותו זמן יש להם, עד אותה נקודה. המהירות שלו, סימנו אותה, ולכן הדרך שא' עבר, וזה חשוב לדעת, הדרך שא' עבר עד שהגיע לנקודה הזו שהיא שעה מ-B, נניח שהוא עבר את כל זה, זו הדרך שהוא עבר. המהירות שלו כפול הזמן. מהירות כפול זמן, זה נותן לנו את הדרך שא' עבר עד שהגיע למרחק של שעה מ-B. מה אני עושה עם הדבר הזה? אני מקווה שזה ברור. אם לא ברור, אז תשאלו אותי בתגובות למטה, אני אסביר את זה. יש נקודת זמן, כן? שזה עבר 8 קילומטרים, וא' נמצא פה, שעה לפני ב'. אז הוא וזה וזה עברו אותו זמן. עד אותה נקודה הם עברו אותו זמן, ולכן ביטינו את הנקודה בעזרת הולך ב', העברנו אותה לא', כי זה אותו זמן הליכה, ומצאנו את הדרך שא' עבר עד הנקודה הזו. עכשיו בואו נסכם את הדרך שהולך רגל עבר. שימו לב, מה הוא עבר? הוא עבר את הדרך הזו. נכון? אז הנה, רשמתי אותה. כמה עוד נשאר לו לעבור? נכון? הוא הגיע פה לאיזושהי נקודה שזו הדרך שלה. כמה עוד נשאר לו לעבור עד שהוא יגיע ל-B? אנחנו יודעים. הם אמרו שיש לו עוד שעה אחת הליכה. שעה הליכה, באיזה מהירות? במהירות X ועוד 1. כלומר, הוא נמצא פה,
הוא עבר מפה, הולך רגל א', עבר מ-A עד הנקודה הזו, הוא עבר את המרחק הזה. כמה נשאר לו לעבור? אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שיש לו ללכת עוד שעה. הזמן יש לנו, שעה. מהירות יש לנו, איץ ועוד אחד. אני אכפיל את הזמן הזה כפול המהירות, וסך הכל כל זה זה 15 קילומטר, כן? זה מתייחס לקטע מפה עד לפה, וזה מתייחס מפה עד לפה. שעה נשאר לו ללכת במהירות x ועוד 1, זה ישלים את כל הדרך מ-A ל-B. נשאר לפשט את זה, כמו שאתם יודעים, גורם לפני סוגריים, להכפיל אותו כפול כל גורם בתוך הסוגריים, אותו דבר פה. העברתי, כינסתי, קיבלתי משוואה ריבועית, קיבלתי שתי תשובות. עכשיו לפעמים שתי תשובות, אחת נפסלת כי היא לא חוקית, או שהיא במינוס, או שהיא לא בתחום ההגדרה. פה זה בסדר. עכשיו הם רוצים את המהירויות, נכון? אז המהירות X זה המהירות של הולך ב', X ועוד 1 זה המהירות של הולך א'. אז מצאנו מהירות 1, 4, אז הולך רגל, הלך במהירות של X, כלומר 4 או 2, כן? זה המהירות שלו. והולך רגל א' הלך במהירות גדולה באחד כמה, x ועוד 1. אז הולך רגל א' היה במהירות או 5 או 3, כן? אם הולך רגל ב' הוא 4, אז זה 5. אם הוא 2, אז זה 3. אוקיי, אז יש פה שתי נקודות שצריך להתייחס אליהן. לדעת, לבנות את הדרך שהולך רגל א' עבר מהקטע הזה עד שעה לפני שהוא מגיע לבי, ואז לחבר את זה ואת זה, וסך הכל קיבלנו את כל הדרך. הנתון הזה שנתנו לנו, זה כדי לתת לנו נתון כמה קילומטרים הולך רגל ב' עבר, ובעזרת זה אנחנו נבטא את הנקודה, את הזמן שהולך רגל א' עבר עד לפה. ברגע שביטאנו את הזמן, יכולנו למצוא את הדרך שהולך רגל א' עבר. זהו, זה הפתרון לשאלה הזו. אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות למטה, שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, או כל שאלה שאתם רוצים לשאול, ואני אשמח לענות לכם. כמו כן, מי שצופה בסרטון הזה והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאחד מהאתרים האלה, לצפות בעוד פתרונות ולהשאיר שאלות לפתרון. דבר שני שהייתי מבקש מכם, לפרסם את האתר שלי בכל דרך שהיא, אם זה על ידי שיתוף בפייסבוק או כל דרך אחרת שאתם רוצים לנכון. אני אודה לכם מאוד. להתראות וכל טוב. ביי.